היי לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. היום אני אצלם לכם סרטון שבאופן מפתיע בחיים לא צילמתי, למרות שזה סרטון שהוא כל כך כאילו ברור מאליו בשבילי. ואני לא יודעת משהו בפרצוף שלי היום. שמתי לובלו, אבל הגוון שלו אדום. השעה כרגע 8:36, ואמרתי שאני אצלם לכם מה אני אוכלת ביום. אז ככה באמת ביקשתם כל כך הרבה, ובחיים לא עשיתי לכם מה אני אוכלת ביום, עשיתי לכם מלא מה אני אוכלת בשבוע וכאלה. אבל כן, האמת היא שזה הולך להיות כאילו באמת יום הכי ריאליסטי שלי. כרגע כמו שאמרתי בוקר, ואני לומדת בזום היום, אני לומדת עכשיו פעמיים בשבוע בזום. מבחינת תזונה, אני לא ממש, כאילו בסרטון האחרון שלי שאמרתי שהסברתי לתזונה, אמרתי שנכנסתי למסה. הייתי במסה בערך כמה ימים וראיתי שזה באמת קצת קשה לי. עכשיו ברור שזה הגיוני שזה קשה, גם הכי טובה היה לי קשה. אבל אני צריכה כאילו, אני לא יודעת אם אני רוצה להיכנס לזה עדיין, אני עדיין בהתלבטויות ככה. אז הסרטון הזה יהיה מנסה לעשות מסה, כי בסופו של דבר כאילו זה כן קשה לי, גם נפשית וגם פיזית כאילו. ואני גם רוצה לוותר לעצמי, כי אני יודעת שזה הולך להשתלם לי אחר כך. אז זה כן הולך להיות סוג של מסה, אני מנסה להגיע לבערך 100 גרם חלבון ביום. בינתיים, אתם כרגע מונחים על הכוס מים שלי. כל בוקר מתחילים בכוס מים, זה הדבר הכי חשוב בעולם, כי תחשבו שהגוף שלכם ליטרלי פשוט ישן ואתם צריכים להעיר אותו. אז במקום ישר לפנות לקפה, שזה מה שאני בדרך כלל עושה בימים של בית ספר, למרות שבזמן האחרון טיפה פחות, קודם תשתו אפילו כמה שלוקים ממים. אני אנסה לשתות את כל זה, כי אני לא רוצה לשתות עכשיו קפה, אני אשתה כאילו אחרי ארוחת בוקר. אבל זה באמת הכי חשוב בעולם, הגוף שלכם מתייבש במהלך הלילה, במיוחד בחורף אנחנו שוכחים לשתות. מי שבכלל לא אוהב מים, אני מציעה לכם להוסיף אליהם דברים כמו נאנה, מלפפון, לימון, זה יכול לעזור, ויש לי קול של בוקר. טוב, התחרטתי וכן בא לי קפה, כי אני בינתיים עורכת פה וסיימתי את כל המים שלי ויש לי עוד שיעור עוד מעט ואני ממש מרגישה שאני חייבת קפה. אז אני הולכת לשתות קפה חם כי אני פשוט קופאת מקור. מה את עושה? רואי מנסה להיות נויה. סתם. טוב, זה הקפה היפה שלי, כפי שאפשר לראות. זה חלב, סויה וניל. לרוב אני שותה שיבולת שועל, אבל היה רק סויה. וזה גם טעים רצח. אני עכשיו סיימתי את הזומים שלי, וגם סיימתי את הקפה כבר מזמן, ועכשיו אני רוצה להכין לארוחת בוקר. בוא נלך מטבח, ואז אני אתקן אתכם מה בא לי. היום לארוחת בוקר, בגלל שאין בננות, אני הולכת לעשות דייקט אוטס, שיבולת שועל אפויה. ואני כמובן עושה כאילו כמות יותר גדולה, אז איך אני אשים אתכם? עכשיו אני מוסיפה סקופ. שמה קצת חלב. לוקדת. טוב, ככה זה נראה בינתיים. האמת אין לי שום דבר כאילו כמו בננה או רסק תפוחים כרגע בבית. אז נעלתי את מונת זה. ואני אחתוך לי שוקולד מריר. טוב, שברתי לי צ'וקלד צ'יפס. עכשיו אנחנו נשים. ואני מכניסה לתנור. טוב, נראה לי זה מוכן. תראו איזה יופי זה נראה רגע. So pretty. יפה. רגע, נכניס קיסן. כן, זה מוכן. אני עכשיו הולכת לעשות מבחן טעימה. וואי, זה חם רצח, ואני מניחה אתכם למקום גבוה, אז אני צריך איכשהו... וואו. מאוד. מבחינת חלבון, יש פה איזה 35 גרם חלבון, שזה המון.
ויש לי גם חמאה בוטנים אם אני רוצה להוסיף, טבעית. אבל בינתיים אני לא צריכה. רגע, אני אראה לכם איך זה נראה מבפנים. איך זה נראה מבפנים, רגע. רואים? וואו, אתם רואים, יש פה גם כזה. כן, אז אני הולכת ליהנות מזה, ובטח יש לי עוד שיעור, אז כן. טוב. טוב, אנחנו חזרנו, עשינו לק ג'ל, ככה יצא. דבר, רגע. ואמא קטעה לנו כאלה עוגיות, אז אני הולכת לטעום אחת, וזה איזה עוגיות זה? שוקולד. הנה, שוקולד מרים. זה אוזן עבד כזה. טוב, אני טועמת. רק כמו רוזלה. אני לא יודעת. אני לא יודעת. אני לא יודעת. אני אפשר לאכול את זה. לא אפשר. זה מגמי, זה מגמי. זה רק כזה כמו זה. זה כמו חברה. כמו שעושים להם חרות. טוב, עכשיו אני אוכלת צהריים. אני הולכת לאכול מג'אדו משישי. ארוחות הצהריים, יש פה למטה מג'דרה, וזה הטופו שווארמה. יש פה גם טחינה, אולי אני אוסיף קצת, ויש גם סלט. וזהו, גם לא היה אוכלת את זה. טוב, אז בעיקרון כמו שאתם יודעים, אני מתאמנת בחדר כושר, ואימון רגיל שלי זה בחדר כושר, אבל בגלל הקורונה, אמא שלי החליטה שהיא לא נותנת לי ללכת, כאילו, מה זה לא נותנת לי? מה, לפני שאני לא אלך למשך כזה תקופה קצרה, כאילו אפילו עוד כמה ימים אני אלך. אז היום אני הולכת לעשות אימון בבית, אני לא הולכת לציין לכם כי זה פשוט הולך להיות אימון רגיל שלי, אז אני לא רוצה להכניס לשגרת אימונים כי זה הולך להיות ממש כאילו ספונטני, הולכת לאלתר. אוי, מתקשרים אליי. זאת הייתה שיחת טלפון הכי מרגשת שהייתה לי בזמן האחרון. אני לא אמרתי, כאילו, כי זה לא משהו פרט מאוד מאוד חשוב, אבל אתמול הייתי בעזריאלי וקניתי ג'ינס ממש מושלם, ופשוט חזרתי הביתה וראיתי שהוא לא בשקית והוא נעלם. ופשוט לא הבנתי איפה הוא, חשבתי אולי לא הכניסו לי לשקית, קניתי בברשקה, אולי לא הכניסו, אולי זה. קיצר, כל בוקר עשיתי טלפונים לכל מיני חנויות, עשיתי ל-H&M, לברשקה, לסטריבריוס וזה. ובאמת כאילו אמרו שלא מצאו ושיפנו לשירות לקוחות, וכאילו יחפשו, אפילו כאילו במצלמות אבטחה וכל זה. קיצר, עכשיו התקשרו אליי והודיעו שמצאו אותו בסטריבריוס, בתי מדידה, זה מה שחשבתי, חשבתי שהוא נפל לי שם. אז מצאו לי אותו ממש נחמדים. טוב, אני כבר אחרי האימון, האמת, כאילו להפתעתי, הצלחתי להגיע לרמה של קושי מאוד מאוד קשה בזמן האימון שלי, וזה האימון בבית, וואי, איך הייתה סתם לך תשכון הזה, עכשיו. עכשיו בערך, כאילו עכשיו, זאת השעה! 4:53. זאת בדרך כלל שעה שאני כזה רוצה קפה עם משהו, בתור כאילו ביניים. אז אני הולכת להכין לי כמובן קפה, בא לי היום קר. ואני עוד אראה לכם מה הולכת לאכול עם זה. אגב, רציתי להגיד שחשוב לציין שאני שותה כאילו בערך, אני שותה כאילו, אני בן אדם מאוד צמא, אז אני שותה המון מים במהלך היום. אני יודעת ששני ליטר מספיק לבן אדם, אני לרוב שותה כאילו בין 3-4, אבל זה גם בגלל שאני כאילו באמת מתאמנת, אז כאילו אני שורפת יותר אנרגיה במהלך היום, וימים של אימונים בכלל. כאילו רק במהלך אימון אני יכולה לשתות כאילו כזה דבר, אז כן. אני על הדרך גם אעשה לכם מדריך לקפה. אז שמתי, שומי, רואי מתאמנת שם. שמתי בערך כפית וחצי של ג'ייקוב, זה אהוב עליי. ואני עכשיו ממלא מים קרים, אני פשוט עושה כזה כאילו לחיצה של כוס. ומוסיפים קרח. אז משהו חדש שהתחלתי להשתמש בו במקום סוכר, אני שמה טיפות טעם כאלה. בטעם שוקולד לבן של מים פרוטאין. אני אשתדל לשים לכם קישור למטה. ואני פשוט מטפטפת את זה 3 טיפות, וזה מתוק ברמות. אז 1, 2, 3. חלב שבול שואל, שקשק. מי שניחש, כל הכבוד. טאדם, בא לי
בננה או שוקולד? בא לי בננה. נלך לבנן שוקולד. כל מי שעוד לא יודע, זה חטיף חלבון, יש לכם קישור למטה, זה של מיספיט, הם טבעונים וללא גלוטן, וזה הדבר הכי טעים בעולם הזה. אז מבחינת ערכים, בחטיף הזה יש בערך 180 קלוריות ו-15 גרם חלבון, שזה אחלה כאילו ערכים, כאילו זה לא הערכים הכי טובים, אבל יחסית לזה שיש לזה טעם מדהים ולא טעם של חלבון. זה כאילו מאוד שווה. עכשיו נראה לכם איך זה נראה. וואו, אני אישית כן יודעת שיש בזה חלבון, כי כן יש איזה טעם של משהו עם חלבון, אבל זה לא בקטע רע, זה בקטע כאילו טעים, כי כן יש כאן סוג של דחיסות כזאת, לא כמו חטיף שוקולד רגיל. שכחתי להתקן, אבל בעיקרון היום בערב יש לי בייביסיטר, אז אני מכינה לי אוכל מראש, כי אני פשוט אהיה שם מכזה 6:45 עד ממש מאוחר, אז אני מביאה לי ארוחת ערב, וכרגע אני מכינה תבשיל כזה עם עדשים. אז פה יש לי עדשים במים חמים שפשוט מתבשלות, ואני משלת אותם של ירקות, זה עדשים ירוקות, ובו זמנית אני מטגנת בצל, חתכתי בו עגבניות, ואני אעשה כזה תבשיל, אני אוהב את זה עם פסטה לדעתי, כמו בולונז, כאילו רק מעדשים. יש פה ריח טוב בטח. מי שלא יודע, בקטניות יש המון חלבון, ובעיקר בעדשים, אז אני מנסה כאילו לא לצרוך את כל החלבון שלי מסויה. יולי עושה רע. אני כרואה חמור בפעם השמינית בערך. כן. שתהיה בשקט, זה רק ממש חשוב. אוקיי. טוב, ככה זה נראה. לדעתי, אנשים כבר די סיימו להתבשל, אני צריכה לבדוק אם זה רך. אז עוד שנייה אני אוסיף את העגבניות שלי, יש לי פה גם כזה רסק שאני אוסיף. יש לי פה קצת רסק, אני אוסיף מה שנשאר, זה פשוט מקרר. אחרי שהאנשים רצחו, אני עכשיו אסנן אותם. אתם לכם סיום לסרטון, אבל זה כל מה שאני אוכלת ביום. יש ערבים שאני כן אחרי ארוחת ערב אוכלת משהו, ויש ערבים שלא, יש ערבים שאני גם שותה קפה. לא רוב אם אני אוכלת משהו זה או כזה קצת קורנפלקס או פרי או תפוח או משהו כזה, כי אני לא אוהבת לאכול הרבה בלילה, כאילו פשוט אני אוכלת הרבה במהלך היום, אתם ראיתם, הארוחות שלי מאוד מסביעות וגדולות, אז פשוט כזה, אם אני אוכלת ממש מאוחר בלילה, לפעמים כזה אני קמה קצת כבדה, אבל אם כמובן יש לי חשקים, אני לגמרי נותנת לעצמי לאכול מה שאני רוצה. אז כן, זה היום של אכילה שלי, אחרי שכל כך הרבה זמן ביקשתם, מקווה שזה ענה לכם על השאלות, וכמובן כאילו כל יום הוא שונה, כאילו יש יום שאני אוכלת יותר, יש יום שאני אוכלת פחות, יש יום שאני לא מנשנשת מאשר אוכלת ארוחות גדולות. פשוט אראה לכם יום הכי ריאליסטי שלי, גם כשאני לא בבית לדוגמה, אז הכנה מראש זה מאוד חשוב, כי יכולתי לנשנש בבייביסיטר ולאכול במבה, אבל אני מעדיפה לתת לגוף שלי מה שהוא באמת רוצה ולסבוע. אז כן, אז אם זה עניין אתכם, תעשו לייק שאני יודעת לעשות לכם עוד סרטונים, וגם תגיבו לי למטה, ותגיבו לי למטה גם מה הדבר שהראיתי בסרטון שנראה לכם הכי טעים. עדיין עוד שם לערוץ, תירשמו, יש לי מטרה להגיע ל-10 רשומים, אנחנו מאוד קרובים לשם, אז בא לי כבר להגיע ושנגדיל את המשפחה שלנו עוד, ואני גם מתכנת לכם מלא דברים שנגיע ל-10,000, וזהו, אני אוהבת אתכם הכי בעולם, אני אלחם בכל העולם הזה, ואני מאחלת לכם שיהיה לכם המשך יום מדהים, וזהו. Love you.